היי, אני מייקלי, רכזת קורס פילאטיס בג'ימנסיה. אביטל תדגים לנו היום תרגיל שהמטרה שלו מתיחה צידית. כדי לאתגר קצת נבצע אותו במנח של קריאה על הברכיים. בואי תעמדי. אנחנו נקפיץ מאוד חלש ועומדים מאוד קרוב לקצה של הפלטפורמה. יד על הבר, יד שנייה לתקרה. נתערב בשאיפה. נשיפה לתפוף את המרפק של יד הבר, נמצא את המתיחה הצידית. ננסה עוד להאריך ולפתוח את הצלע. היד תדחוף את הבר, ניסה עם המיטה, נשמור, תישאר רגע, נשמור את האגן מעל הברכיים ונחזור. אז התנועה הזאת של המיטה החוצה ופנימה מעצימה את המתיחה בחלק העליון של הגב. עוד אחד כזה, עם הנשיפה היא יוצאת החוצה. נשאר פה. ועכשיו הברכיים יחזירו את המיטה, הידיים נשארות ישרות, ועכשיו יש לנו מתיחה גם למעלה, גם למטה, ונפתח. ושוב, קטן, להחזיר מהברכיים וחזרה. עוד אחד, נשאר פה, הידיים נשארות ישרות, עכשיו הברכיים יעברו את קו האמצע, ניסעו והיד תפתח והכתף במקום, וחזרה. כמו איזה מיני סתיו כזה. עוד פעם. וחזרה. אפשר לאפשר לאגן לרדת יותר נמוך, להגזים איתו למטה, וחזרה. ולהישאר, להחזיר את המיטה, לקפוף את המותק, לעלות למעלה.